אוקיי, תודה שאתה איתנו, השר, שר האוצר בצלאל סמוטריץ', זה באמת יום היסטורי? אמרתי קודם, זה יום חשוב, קודם כל, כי עשינו בו דבר נכון פעמיים, נכון, אמיתית, אחרי 30 שנה, אנחנו מתחילים לסובב את הגלגל חזרה אחורה, אל מערכת איזונים נכונה, בריאה, טובה יותר, בין כנסת, ממשלה ומערכת משפט, ואני מדגיש, מערכת איזונים. אנחנו רוצים מערכת משפט חזקה ועצמאית, אנחנו רוצים מוסדות דמוקרטיים חזקים, אנחנו רוצים הגנה על זכויות וחירויות, אבל בצורה שווה לכולם, בלי שקבוצה קטנה מאוד של אנשים שלא נבחרה ולא קיבלה מנדט, תחליף את שיקול הדעת שלנו, את עולם הערכים שלנו, זה אחד, שתיים, ואולי יותר חשוב, אילון, סרטטנו היום כממשלה קו אדום לסרבנות. מדינה דמוקרטית מתוקנת, וכולם היום נושאים את שם הדמוקרטיה, חלק גדול השב, לא יכולה לקבל מצב שבו קבוצה של קציני מילואים קושרת קשר, צריך לומר בצורה הכי ברורה, נגד ממשלה נבחרת, עושה שימוש בפגיעה בביטחון ובכלי הכל כך דרמטי הזה כדי לכפות עמדה פוליטית שלה על הכנסת ועל הממשלה. ואני אומר לך שבעוד 20, 30 ו-40 שנה, כשיסתכלו על אחורה, על הערב הזה, את הדבר הזה יזכרו. ולצערי, אני אומר את זה בכאב, הצבא לא הצליח לסרטט את הקווים האדומים האלה פנימה בתוכו, ולכן הממשלה התייצבה ואמרה אמירה חד משמעית. אנחנו יכולים וצריכים, אגב, להיות קשובים למי שחושב אחרת מאיתנו. אנחנו ודאי צריכים להבין את הכאב, את הפחדים. אגב, כמו שרצינו לאורך שנים שיקשיבו לנו, כש-30 שנה רמסו ודרסו אותנו, את זכויותינו, את ערכינו, את אמונותינו, שלקחו סל ערכים אחר לחלוטין וכפו אותו עלינו בכוח דרך המערכת המשפטית וכאב לנו. וכאב לנו כשרמסו ודרסו אותנו במאבק באוסלו, הייתי אז ילד בכיתה ח' ואחר כך במאבק בגירוש מגוש קטיף וצפון השומרון עם הסטנדרטים הכפולים. אני רוצה שנבין אנחנו את הכאב של הצד השני ונתחבר אליו ונקשיב לו. וזה לא סוד שחתרתי ואני אמשיך לחתור גם כדי שננסה לקדם כמה שיותר דברים יחד בהידברות, כי אני לא רוצה את הקרע הזה. אבל כשזה מגיע לקו אדום, שבו כפי שאמרתי, יושבת קבוצת קציני מילואים וחושבת שהיא תאיים על הממשלה ותכפה אותה לקדם את המדינות שהיא רוצה, דבר כזה לא יכול לעבור בדמוקרטיה, ולזה סרטטנו קו אדום. אני מאוד מקווה שהקו האדום הזה יובהר היום, שאותם קצינים שאגב, אני מוכרח לומר, מקווה שלא תצעקו לי בוז, אני מסתייג מזלזול, מהשפלה, אנשים של אנשים טובים, ציוניים, מלח הארץ, אנשים שלאורך שנים משקיעים את מיטב שנותיהם וזמנם לביטחונה של ישראל, ואני מקווה שהם ימשיכו לעשות את זה, מקווה שהם יבינו. אלה שמסרבים. גם אם... אלה שמסרבים. כן, אני מקווה... אמרת שהם חסרו קשר, אז אני מנסה להבין את החיבור בין ההגדרות. אם מישהו קושר קשר להפיל ממשלה, ואז אתה אומר שהם ציונים זה, יש פה פער. אותם, אין פה פער. אלה אנשים שחוששים ומפחדים וחושבים אחרת, ועשו טעות דרמטית עכשיו. ואגב, אני שמח בעניין הזה שיש קונצנזוס מאוד רחב, לפחות גם באזורים של בני גנץ, יאיר לפיד מגמגם, אומר להם לא עכשיו, אחרי בגץ. את הצבא צריך להשאיר בחוץ, ובביטחון של מדינת ישראל לא משחקים, אני אומר לכם באחריות, אפשר להיות רגועים, הצבא שומר על כשירותו, חיל האוויר שומר על כשירותו, שאף אחד, שמעתי את חיזבאללה מתרברב עכשיו, כן, נסראללה כדרכו, אף אחד לא ינסה. הוא אומר שזה היום הקשה ביותר של ישראל בהיסטוריה שלה. תראה, משטרים שלא יודעים מה זה דמוקרטיה, נבהלים קצת ממחלוקות ציבוריות ומרגישויות ומתיחויות ציבוריות, שאף אחד לא ינסה אותנו, הצבא יודע לעמוד במשימותיו בכל רגע נתון. ועדיין ההכנסה של השיח הפוליטי לתוך הצבא, והניסיון לשתמש בכוח שיש לאותם אנשים, כדי לסחוט ממשלה נבחרת, הדבר הזה אי אפשר לקבל בשום פנים. Okay. ולכן אנחנו אומרים, לא, בוהק לעניין הזה, מסרטטים קו, מציבים עמדה ומחוקקים, מסרבים להיכנע לזה, okay. ועדיין מכבדים, מעריכים, וקוראים להם לא לחתוך תחיל. תגיד, סלח לי שהשאלה הראשונה שלי היא קצת שאלה דוסית. כן, אבל אנחנו בקישת הימים, על כל המשמעויות, כן, של חורבן הבית, ובדרך כלל לא קורטים הסכמים בתשעת הימים, ולא עושים דברים כאלה בתשעת הימים. אתה, איפה אתה בתוך האירוע הזה של... אתה, הלכתית אתה מבין יותר ממני. אני, קודם כל, אני מתחיל לגרד, שמזכירים לי בהקשר הזה את ימי בית שני ושנאת חינם, אנחנו כל כך לא בתקופה הזאת. אני בכלל אומר לחבריי, ולעצמי, אתה רוצה לדעת איך להתמודד עם סיטואציה מורכבת? קודם כל, תלמד ותבין את הסיטואציה. אנחנו בכיוון ההפוך, ברוך השם, בחסדי שמיים ב-75, ואגב, ב-100 שנות ציונות, מהכיוון שהיה אז ערב ימי חורבה בית שני, אנחנו בכיוון של בניין, של התפתחות, מה, של צמיחה. מה, תסתכל מה קורה. מדינת ישראל תסתכל מה קורה. נס. אתה רוצה שאני אראה לך את התמונות עכשיו בשידור חי מתל אביב וירושלים? יד איש באחיו, אהוד אולמרט קורא למלחמת אחים, חרדן חלוץ, אנשים פה מסרבים, הצבא, מאות ואלפי סרבנים, כל מיני כאילו... תראי, פתחת פה ערוץ תבלה, אני רוצה להבין מה הסיפור פה. מה שקורה, זאת מחלוקת... צריך להדליק את השר.
שר לא מספיק דלוק, כן? מה שקורה עכשיו זאת מחלוקת נוקבת בחברה הישראלית. מחלוקת אגב שבין דערכתי ב-99.999% מהציבור מתנהלת בצורה עניינית, מכובדת, הגם שהיא סוערת וכולם רגישים מאוד וטעונים מאוד וזה בסדר. זו דמוקרטיה תוססת, חיה ובועטת. אגב, שני הצדדים אוהבים את מדינת ישראל, לשני הצדדים אכפת, ולכן שני הצדדים יוצאים ולוקחים דגלי ישראל ומפגינים. יש בקצה, בשוליים, חלוץ וברסלר ואני לא יודע עוד כל מיני כאלה, באמת אנרכיסטים שמוכנים לשרוף כאן את הכל ולחבל בצבא ובכלכלה ובביטחון ובלכידות החברתית. יש התגייסות טוטלית של מרבית ערוצי התקשורת לטובתם. יש מאות מיליונים עם טובי הקמפיינרים וטובי המוחות שמקדמים את התהליך הזה. יש לצערי אופוזיציה פחדנית שמפחדת מהקיצוניים האלה, מברסלר ורדמן וכל החבר'ה האלה, ולכן לא זזה במילימטר מהג' ג' שמכתיבים לה. אגב, אחרת אני אומר לכם באחריות, היינו מוצאים כבר את העמק השווה ואת שביל הזהב, שבו אנחנו מצד אחד מתקנים את מה שצריך לתקן, והצד השני יודע לחיות עם זה. כלומר, אתה מדבר בידיעה על כך שהיה פוטנציאל להסכמה עם האופוזיציה שנוטרלה בגלל המחאה. בואו נדבר קודם כל על שלושת החודשים. הרי ראש הממשלה קיבל החלטה שהייתה קשה. הייתה קשה לנו, הייתה קשה, אני ודאי מעריך לרוב הצופים שלנו עכשיו, לעצור בסוף המושב הקודם. ואנחנו עמדנו מאחורי ההחלטה, כי בסוף זה ראש ממשלה ויש לו אחריות כבדה מאוד על הכתפיים, ונכנסנו לשלושה חודשים תהליך של שיח. ובאנו אליו באמת בלב פתוח ומנפש חפצה, והסכמנו לזוז הרבה ממה שחשבנו, ואנחנו עדיין חושבים שהוא טוב ונכון לכתחילה למדינת ישראל. אבל ידענו שיש צד שני, וידענו שאנחנו צריכים להעביר משהו שגם הצד השני לא מרגיש שהקרקע נשמטת לו מתחת לרגליים. אגב, וזה לא משנה, או זה כן משנה. אבל יש הרבה בורות וחוסר היכרות. הרי מי שחושב שידידיה מאיר ואני זה סיפורה של שפחה, וכך נראות אנשים שלנו, זה בעיקר עצוב. אבל יש פחד ויש חשש, ואמרנו, אנחנו צריכים להפיג אותו ולמצוא את דרך המלך. לא מצאנו בצד השני פרטנר. עכשיו, ניסינו, דיברנו איתם, ואז לוחשים לך באוזן, תשמע, יאיר לפיד, אגב, גם אנשים בתוך המפלגות שלהם אומרים. אני אומר לך שאנשים בתוך המחנה הממלכתי אומרים לי, תשמע, גנץ מפחד מלפיד, שמפחד ממיכאלי, שמפחדת משקמה ברסלר, שמפחדת מברק, שמפחדת מחלוץ, כן, זה האום, נכון, עם הגזר, איך קוראים להם, סבא אליעזר משך בגזר. מי בקצה שם, אבל. ולכן, בקצה זה אהוד ברק, ודן חלוץ, ואולמרט, אגב, זה בכלל הזוי של ציבור כל כך גדול, הופך גנב, אבל גם מושב אני מרגישה שאוקיי, האופוזיציה זה סוג של התגששויות שהם אפשר לצפות מהם בקואליציה, אבל יש לכם עוד חזית אחת, וזה החזית של כל הצמרת המשפטית, ושל בית המשפט העליון, וגם היועמ"שים שאני מבינה שאתם בקונפליקט איתם. ופה, בוא נאמר, אפשר להצביע ברוב של 64 נגד 0, אבל מה השלב הבא מבחינת היועמ"שים של משרדי הממשלה, היועצת המשפטית לממשלה? או בכלל מה השלבים הבאים? בית המשפט העליון, שהעתירה, כבר שתי עתירות הוגשו לפתחו בעניין החוק. איך מתמודדים עם זה? תראו, יש כאן מערכת שהתפתחה במשך עשרות שנים של יד רוחצת יד. כל אחד שומר על השני, ואנחנו רואים עכשיו איך הם לא רק שומרים, הם מסייעים ומתדלקים את המחאה, כי גם שזאת מחאה שמשרתת אותם ושומרת להם על הכוח. אגב, גם את זה צריך לומר, רק שיהיה ברור, זה לא מאבק על הדמוקרטיה, זה מאבק על כוח. קבוצה קטנה של אנשים שהתברגה במקומות וצברה הרבה כוח. אגב, המערכת המשפטית היא אחת, אנחנו רואים היום מערכות נוספות. הנה, תראו מערכת הבריאות, תראו הסתדרות, שאגב, כרגע לא נכנסת וזה טוב. תראו אקדמיה, כן, איזה חופש דעות אקדמי יש באקדמיה במדינת ישראל. מערכות שצברו המון כוח, מייצגות מיעוט, ו לא מוכנות להתחלק בכוח הזה, ולא מסוגלות להפנים את העובדה. אנחנו מחויבים להמשיך לתקן את מערכת המשפט, בשביל זה נבחרנו, זה המנדט שקיבלנו, לזה נשלחנו ואת זה נעשה. אבל אני אומר בצורה חד משמעית, אנחנו רוצים, לא רק מעדיפים, רוצים ומוכנים להשקיע בזה המון, לעשות את זה בשיח ובהידברות ובהקשבה, כדי שגם הצד השני ירגיש שהוא יכול לחיות עם זה, אבל בשביל זה צריך שיהיה צד שני, שבא בכנות ואמיתיות, ולא יחפש להביא את החומות. אתה הסכמת לדחות את זה ב-12 חודש? שקר מוחלט. זה היה לב ליבו של הוויכוח. אני אומר, לב ליבו של הוויכוח היה, ואמרתי היום בהזדמנות אחרת, תראו, להבדיל. אבל אפילו הפלסטינים לא הציבו דרישות מוקדמות כאלה, תנאי סף מוקדמים כאלה למסע ומתן. מאיפה במוח הקודח של מי עולה רעיון כזה, שצריך לדרוש מהקואליציה, אגב, שנה זה בלוף. אתה יודע ששנה זה 15 חודש, שנה וחצי, מכיוון שאנחנו הולכים לפגרה אחר כך. לבוא ולדרוש מקואליציה נבחרת עם 64 מנדטים, אתם שנה וחצי תתחייבו לא לחוקק, רק כדי שנסכים לדבר איתכם, ואולי נגיע איתכם להסכמה על הסבירות. זה היה קו אדום, אמרנו, אין מה לדבר. אתם רוצים לדבר על הסבירות, לחפש איזשהו מתווה שאנחנו כן נסכים לרכך אותו, למרות שאני לא אוהב את זה, ואני יודע שיהיו לי התנגדויות מבית, שווה לי את המחיר. שווה לי את המחיר, כי אני רוצה לעשות דברים ביחד.
אבל לבוא ולדרוש מאיתנו עכשיו שנה וחצי לא לחוקק זאת הזיה, ולדבר הזה אף אחד מאיתנו לא... לא, בכלל, גם גנץ רוצה וטו, גם גנץ רוצה וטו, נכון. הוא רוצה וטו. זה מה שאני אומר. מה שאמרתי, שנה וחצי אל תחוקק. רגע, חשוב לי לומר, כי היו כאן כל מיני ספינים היום, אתה יודע, עיתונאים יושבים ביציע הזה במליאה ומצלמים כל הסתודדות וכל שיחה, והמוח הקודם שלהם כבר ממציא מי מדבר עם מי על מה. אני אומר לכם באחריות, זה הוסכם על כל ראשי מפלגות הקואליציה. זה היה קו אדום יריב, אגב, שר המשפטים, וצריך פה למחוא לו כפיים המון ליריב. וכמובן, לשמחה רוטמן השותף שלו, וגם לא מגיע כפיים. הייתה הסכמה שלהם, ולכן של כולנו, ולכן כן, של כל ראשי המפלגות, לתת עד סוף דצמבר, מתוך הבנה שזה נותן לנו עדיין חודשיים וחצי עד סוף המושב הבא כדי לחוקק אם לא תהיה הסכמה, זה הסכמנו. מעבר לזה, הזיה, אין שום סיבה בעולם שנסכים. אני אומר לכם באחריות, אף אחד לא דרש להסכים ל... דחייה ארוכה. אוקיי, איתמר פליישמן, בבקשה. דבר ראשון, אני רואה שאתה מסתכל על הדפים, וזה הדפים שלי, אל תקרא מהערות, כי אתה תהיה בשרת טוויטר, סמוך. אל תקרא. כאילו, אתה צריך ללמד את סמוך, אתה צריך להיות בשרת טוויטר, כן. זה בלי ניקוד. זה בלי ניקוד. טוב, שתי שאלות קצרות. אחד, אתה שר האוצר, דיברת גם על יושב ראש ההסתדרות, שהיום הודיע שהוא מכריז על סכסוך עבודה. והוא אמר, הנשק של ההשבתה, או נאמר בשמו, הנשק של ההשבתה על הפרק, מה עושים עם הכוח המופרז הזה והשימוש בו? שאלה אחרת שהיא לא קשורה לעניין, היה לפני שעה פיגוע בחווארה, בלי נפגעים ברוך השם, היה פיגוע שבו נפצע יהודי באורך קשה מאוד, בגילו ביום שישי, אנחנו רואים את החיזבאללה, גונב מצלמות בגבול הצפון, מקים מעלים, אתה חבר קבינט, מה עושים מול הדברים האלה? אני אתחיל בזכותך מהשאלה השנייה, ואני... אחזור על הקריאה שלי לאחיי מתנגדי הרפורמה. בצבא, במילואים, ביחידות המיוחדות, לשותפיי לכנסת, ראשי האופוזיציה. תסתכלו 360 מעלות מסביב את מפת האיומים על מדינת ישראל, ואל תעיזו, אל תעיזו לשחק בביטחון של מדינת ישראל. זה חייב להיות קו אדום. נתווכח ונתנצח ונחלוק, ואו נסכים או לא נסכים בקצה, הביטחון חייב להיות קו אדום. מחוץ לכל דבר. עכשיו תראה, המצב הביטחוני מורכב, ואני חושב שהממשלה הזאת לאט לאט, זה לא קל, צבא זאת מערכת גדולה, חשיבה של 30 שנה מאז אוצלוס שמעוצבת בצורה מאוד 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 ברורה, זה לא איזה סירת מנוע שאתה נוגע בג'ויסטיק ובשנייה אחת מסית אותה, אני חושב שאנחנו משנים. אני חושב שמבצע מגן וחץ בעזה, שבו אנחנו יזמנו וסיכלנו ופעלנו יחסית בנחרצות, והיכנו בצורה דרמטית את הג'יהאד האסלאמי, יש בזה שינוי גישה. אני חושב שמה שעשינו בג'נין עכשיו, שהוא התחלה והוא רחוק מלהיות מספיק, זה שינוי גישה. ואני, עוד פעם, זה קשה, זה מורכב, זה קורה בעיקר באופן טבעי. אתה אומר שהצבא נמצא בגישה לא נכונה מול האיומים? אני, תראה, זה לא סוד שלי, יש ביקורת, ואני חושב שאפשר וצריך לפעול אחרת, הרבה יותר טוב במסגרת המאבק בטרור. השיטה שלי היא לא לצעוק בחוץ ולא לתקוף בחוץ, יש לי הרבה כבוד והרבה הערכה לאנשי צה"ל, ובוודאי למפקדים של צה"ל. ואני משתדל מאוד לנהל איתם את השיח בחדרים הסגורים, גם בקבינט, גם בכובעים אחרים שלי. אני יושב בעוד כמה ועדות כשר אוצר שנוגע ללא מעט סוגיות רגישות. אני אומר שאנחנו משפיעים, זה תהליך, זה ייקח זמן, אבל זה קורה. ברור, וזה, אני חושב, צריך להיות מוסכם על כולנו. אנחנו יכולים וצריכים לעשות הרבה יותר במסגרת המאבק בטרור, וזה אתגר מאוד גדול שלנו. עכשיו, תראה, לגבי ההסתדרות, ועוד פעם, להבדיל אלף אלפי הבדלות, העובדה היא, והייתה ביקורת עליי, למה חתמתי איתם בשבוע שעבר על ההסכם הסופי. העובדה היא שההסתדרות כרגע בחוץ. העובדה היא שארנון בר דוד עובר מסכת לחצים אדירה מהשמאל, שמנסה לדחוף אותו בכוח להיכנס פנימה, והוא מבין שזה לא תפקידה של ההסתדרות. הוא מבין שההסתדרות תתפרק אם היא תתפוס צד פוליטי כרגע. אגב, אני רוצה להזכיר, דודי אמסלם אמר את זה, אני חושב חברי וצודק מאוד. מרבית עובדי הכפיים שההסתדרות מייצגת, נדמה לי תומכים ברפורמה, שייכים למחנה הלאומי, זה לא הייטקיסטים, הם לא צריכים את ההסתדרות, גם לא קבוצות אחרות. אני חושב שהוא לא עושה את זה, ולהערכתי הוא גם לא יעשה את זה. אוקיי, זימרי, בבקשה. שתי שאלות קצרות. אחת, לפעמים אני רואה בערוצים אחרים סקרים ששמים אותך ואת בן גביר במפלגה אחת בבחירות הבאות. זה מאוד מצחיק אותי. איך הדינמיקה בינך לבינו, שרצתם ביחד, הפכה לדינמיקה הכי גרועה בין שני חברי קואליציה? זה שאלה ראשונה. לפחות ככה זה נראה. זה מרגיש ממש שבר רציני, גם זה מרגיש לי שבחיים זה לא יקרה שוב הריצה המשותפת. דבר שני, דיברנו הכל, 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 בסוף אתה שר אוצר. עם ישראל שואלים אותי הרבה ברחוב, מתי תדברו על יוקר מחיה? מתי תדברו על יוקר מחיה? עכשיו, אני יודע שעושים. האנשים עדיין לא מרגישים. אתה יכול לתת איזשהו פרק זמן, להגיד, עוד חצי שנה, אנשים ירד להם קצת מהצוואר, ירד להם בסופ, ירד משהו, תן לעם ישראל.
טוב, החיבור עם בן גביר היה מראש בלוק טכני, ככה הכרזנו עליו. אנחנו מפלגות שונות, אני חושב שגם יש חפיפה, אבל קהלים שונים, ובעיקר סגנון עבודה אחר. אני לא מבקר אותו, זה בסדר, זה סגנונו. אני עובד אחרת, בסגנון אחר, בשיטות אחרות, בהתפתויות אחרות. אתה אומר על הציוד שלו עם הסלטים? אין בינינו... אתה אומר על הציוד שלו עם הסלטים? התבטאות אומללה, אני חושב שגם הוא מבין את זה היום. ואני חוזר למה שאני אומר לחבריים היום שהקמנו את הקואליציה הזאת. ככל שנדבר יותר, נעשה פחות. ככל שנתלהם יותר ונשים אצבע בעין יותר, מרחב התמרון שלנו לעשייה יהיה נמוך יותר. וככל שנדע להיות עדינים יותר, רגישים יותר, מכילים יותר אגב, ומבינים באמת ומתחברים באמת לכאב ולחששות של המתנגדים שלנו, מרחב התמרון שלנו בעשייה יהיה גדול יותר. לא עמדתי, זה נכון בביטחון ובמאבק בטרור, זה לא משהו שעושים בטוויטר, או גם לא באולפן של הפטריוטים החשוב והמכובד מאוד, אלא בחדרים אחרים. זה נכון אגב במאבק ביוקר המחיה, ופה אני מתחבר לנקודה הבאה. עשינו המון יותר. והתקשורת מחביאה את זה. כבר בחוק ההסדרים, אני כבר לא מדבר על תוספת נקודות זיכוי, בכל מיני סיבות שמשאירות יותר הכנסה פנויה לאזרחי ישראל. העברנו תקציב טוב, אחראי, מרוסן, והנה, יחד עם המדיניות של הנגיד, שהיא קשה וכואבת, אבל זאת מדיניות פיסקלית שמתואמת עם מדיניות מוניטרית, ברוך השם, האינפלציה בבלימה, כבר מגמה, חודש שני ברציפות, okay. ריבית לא עולה, עשינו שורה של צעדים שאמורים להוזיל את יוקר המחיה בפתיחת יבוא. מתי נראה את זה? מתי נרגיש את זה? בהגנת הצומח, רגע, זה נכון בפטם, זה נכון בעוד הרבה מאוד דברים. אנחנו מקדמים וכבר פרסמנו תזכיר, יחד עם ניר ברקת, שר הכלכלה, שותפי בעניין הזה, את החוק שמן הסתם שמעתם עליו, מה שטוב לאירופה, טוב פה, זה יפתח אוטוסטרדה של יבוא. אנחנו עושים דברים שלא נעשו, זה יפתח, אנחנו חוקק את זה בעזרת השם במושב הבא, והדבר הזה יפתח אוטוסטרדה גדולה של יבוא, ויבוא שווה תחרות, ותחרות שווה יעילות ופריון והוזלת מחירים. אני רוצה שתבינו רגע, שנייה, תראו, אלה דברים שלא עשו עשרות שנים. לא הייתה ממשלה שהיה לה אומץ להילחם בטייקונים ובעלי ההון האלה, ואתם יודעים מצוין מי הבעלים של חצות 12, ואיזה עוד עסקים הוא מחזיק מסביב. וכשאני פתחתי עכשיו את החלב, כדי שיהיה חלב על המדפים בסופר לאזרחי ישראל בקיץ שהילדים בבית, תחשבו מי עוד מחזיק אחת המחלבות. אלה מאבקים שלאף אחד לא היה אומץ לעשות אותם, אתה יודע גם למה אולי? כי הרבה פעמים את התוצאות לוקח זמן לראות. למה אתה לא אומרת שאתה מדבר על קוקה קולה, לא? בוודאי. אוקיי, טוב, ידידיה, שאלה אחרונה... מחזיקה את חצות 12, ואף אחד לא היה לאומץ להתעסק בחברות הגדולות. לא שמעו אותך. לאף אחד עד היום לא היה אומץ לעשות את זה. ואנחנו עבלנו את קרן להיכנס לאימות עם המונופולים הגדולים שהשתלטו על שוק המזון במדינת ישראל, ולא רק, זה על שוק התרופות ועל שוק הרכב, ומשתמשים, מנצלים את כוח השוק העודף שלהם כדי להעלות מחירים, מונעים תחרות, okay. מונעים גם מגוון. אגב, זה נכון בבנקים, זה נכון... אגב, תראו עכשיו, תסתכלו בצלם, מעבר אנחנו, לצבא, אנחנו, משפט אחרון, כן. משפט אחרון, תראו. איפה הכוח החזק מעבר לצבא, אגב, שוב, צריך להגיד, זה לא הצבא, זה אותם משרתי מילואים, איפה הכוח החזק שאתה נלחם בנו היום ברפורמה? בכלכלה. ואלה שחקנים חזקים שלאף אחד לא היה עומד להתעסק איתם. אתה אומר על כל עזריאלי וביג וכל ראשי המשק. יש פה סטארט-אפ ישראלי, בעלי ההון נלחמים בפרולטריון. אנחנו, תראו, אנחנו חיים היום במציאות שבה אור הוא חושך, טוב הוא רע ויום הוא לילה. אז דמוקרטיה זה ששחקנים חזקים כאלה מתאמרים בפרנסה של העסקים הקטנים, מונעים מהם בכוח, עם שרשראות, עם שערי ברזל, להיכנס לפתוח את העסקים ולהתפרנס, מונעים מהציבור לקנות את הצרכים שהוא צריך לקנות, וזה דמוקרטיה. אגב, בדיוק כמו שהמצור היום סביב הכנסת, שנועד למנוע מחבר הכנסת לבוא ולהצביע, זה דמוקרטיה. שאל אותך שאלה אחת בסוף. אתה יכול להתחייב שבעוד שנה, לא חצי שנה, יש לכם 4 שנים, בעוד שנה, הסל בסופר יהיה זול ב-25% פחות? אני יכול להתחייב, לעבוד מאוד קשה, לעשות הכל במקצועיות, בנחישות, בעקביות, בלי לפחד מאף אחד, כשאני רואה רק את טובתם של אזרחי מדינת ישראל. אני מעריך בעזרת השם שזה יצליח. אני לא יודע להתחייב על תוצאות, כלכלה זה אירוע מוקדם. שאלה אחרונה ברשותך. אגב, תדעו לכם שהכלכלה במקום מצוין, הבורסה חוזרת לעלות, אז בסדר, היום יש פיקים כאלה ואחרים, והשקל חוזר להתחזק, ואני אומר לכם שהמשקיעים חוזרים להייטק, מכיוון שאנליסטים קוראים מספרים, ואני אומר לכם משיחות שלי ושל אחרים אצלנו במשרד, יש אמון גדול בשוק הישראלי, וכל זורעי התבהלה ופוצי השקרים לא יטשטשו את העובדות. אוקיי, שאלה אחרונה, ידידיה מאיר, בבקשה. אני לא יודע אם אתה הכתובת לשאלה, היא עוסקת בך, אבל לא, אתה, בשיח הזה של הזמבורות של התקופה האחרונה, אז המילה סמוטריץ', הם קוראים לך סמוטריץ', אגב, קוראים לך סמוטריץ', זה טיעון, כאילו. אתה רואה את לפיד אומר את זה, הוא מביא את זה כסוג של פאנץ', זה הטיעון הכי נוקב לאיזה מצב התדרדרנו, סמוטריץ'. איך אתה רואה את זה? מה בחי, הנה, אמרת פה, פנית, איך חי הסרבני ואיך חי ו... למה אתה הפכת לאייקון של, של עד כדי כך, שדי להזכיר את שמך וזה כבר מוציא המונים לרחובות? תשמע,
לא נוח לי לדבר על עצמי, את זה אני אשאיר לכם אחרי שאני אלך. אני אספר לך סיפור. כשהיינו ילדים, גדלנו בבית אל, והיה איזה טרנד כזה, הייתה אופנה של עברות שמות משפחה. וכילדים באנו לאבא, ואמרנו, סמוטריץ', עם האמו והזה, מסובך, בוא נמצא שם בעברית. אבא אמר, תראו, סבא הוא הסמוטריץ' היחיד, אבא שלו. הרוב המוחלט נספו בשואה, ואני צריך לשמר את השם. ברוך השם, יש היום ילדים ונכדים. וכשנכנסתי לכנסת, והתחילו עם הסמוטריץ' שמאל, אמרתי, סבא מסתכל מלמעלה, וכמה סמוטריץ' נשאר בעולם, זו אחת התשובות שלנו לנאצים, ממח שמם וזכרם. אז כל עוד מבטאים את השם שלי נכון, אני שמח שהוא נהגה, ואני משתדל להיות נאמן לערכיי, לציבור שולחיי, לאלוקיי, ואני מקווה למצוא חן בעיני אלוקים ואדם, ושיבטאו את שמי נכון. שר האוצר בצלאל סמוטריץ', תודה שהגעת לפטריוטים. אוקיי.